הפועל חיפה כרגע בהרכב מאוד קשה, מאוד בעייתי. קספי גם השתלט על הכדור הזה, הוא מוצא את סער, אבל חסימה אדירה של קארם אשור. עוד ניסיון של קספי, למה לא? הנה החזרה של עמרי קספי וסל השדה הזה. עם הרמומיות המוכרת שלו. הרמומיות. קספי. תוקף לז'יז'יץ', שתי נקודות קלות, פסק זמן, אלעד חסי. דורסי, דורי סער לוקח את זה, ודורי סער לא בכיוון, קספי מנסה, ויש לו את הנקודות, אולי גם הייתה עבירה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,